תצטרכי להגיד לי, אני אוהבת אותך. חזרת להיות כמו פעם? חזרת להיות ילדה קטנה. כזה שלוחץ ולוחץ עד שהוא משיג את המטרה שלו, לא משנה מה. מבלבלת שני דברים, בעולם אומר לך שאת טועה. והטעם המושלם שאף פעם לא מתלבט, נכון? אם לא הייתי מתלבט, אלא כבר מזמן היית נעולה, הייתי במשכן. בסדר? כן, אתה בסדר? הנה. אתה בסדר? כן. איפה ליאו ואלה? סופרמן מציל רק אותה כשיש רעידת אדמה. רעידת מה? רעידת אדמה. איזה רעידת אדמה בראש שלך, אחי? מה איזה? הרגע הייתה פה רעידת אדמה. על מה אתה מדבר? הרצפה והמיטה והמדפים וכל האבק. מה אתם... אתם בסדר? כולם בסדר? אף פעם לא הייתה פה רעידת אדמה בעוצמה כזאת. יופי, אמא ביאס את תומר, עד שהוא כבר רגיש שייך. קצת חבל הייתי אומר. מצחיק מאוד. איזו קבלת פנים. אתה עושה את זה לכולם או רק למי שאתה שמח לראות? מה אתה עושה פה? מצאתי את התיבה, אמר. איזו תיבה? מורי ורבי. האיש שלימד אותי כל מה שאני יודע. אל תמיד בערכי. החברים שלך מוצצי אדם מחקו את כולם, אבל לא את אמנון גרין. מה אתה רוצה? באתי להציע לך שיתוף פעולה, ואני מציע את זה פעם אחת. ילד שלי, איך גדלת? איזה גבר נהיה ממך. חזרתי ובאתי ישר לכאן. אתה יודע שאני ואמנון גרין היינו פעם שותפים? שותפים לדרך? מהיום בן, אני ואתה. אני ואתה נשנה את העולם. אבל אני אוהב להיות בבית. אבל אני... אז היית כל הזמן כאן? לידי? אחד ברח. לאן? כולם בורחים. בסדר? בסדר. אני בסדר, כולם בסדר. כבר הבנת שאתה לא יכול פשוט להעלים אותה מתי שבא לך, נכון? אל תשכחי לבוא היום לפתיחה. תגידי קודם בבית, כשהוא שאל אותך, אז עומר. מה זה היה? בבקשה, אל תחזור גם אתה להיות קומפן. מה? ערפאת זה בת אדם. אני חושב שאנחנו חייבים להנציח את זה לדורות הבאים. מה זה? מה את לא מזהה?
טוב, בסדר. אז יש לך חבר שהוא ערפדניק, וזה לא כאילו אני הולך לשים את זה בפייסבוק. אוקיי, אבל זה לא מצחיק ואני מוחקת. בוקר טוב לכל התלמידים. זה נאום פתיחת שנה, אסור לנו להפסיד אותו. את יודעת, את הבחורה הראשונה שיצאתי איתה שמעדיפה להיות יותר זמן עם אבא שלה מאשר איתי. כן, אני הבחורה הראשונה שיצאה איתך. אולי תן לי ללכת או שאתה חוטף? תגידי, ראית פה מישהו בלי בגדים אבל עם הרבה חול? אני רוצה לברך את... ברצוני לברך את כולנו ביום הראשון בתיכון גרין. אבקש לא להפריע לי. מי שמפריע אף. השנה לצערנו נאלצנו להיפרד מכמה תלמידים, אבל לשמחתנו הגיעו תלמידים חדשים. אני מציע שהחדשים יקומו. תעמדו בבקשה את התגים שחילקנו לכם הבוקר. כן. מתי נקבל תגים עם תמונה? בתיכון גרין קודם נותנים, אחר כך מקבלים. הצלם יגיע עוד מעט. שבו. אם אני הייתי נראה כמוך, לא הייתי ממהר להצטלם. אני מבין שיש לנו כבר מישהו שימלא את מקומו של סושי. תגיד, מה הבעיה שלה? היה לה חבר, סושי. אבא שלו נסע לשליחות ל5 שנים, לקח איתו את כל המשפחה. עכשיו היא מתאבלת עליו? אל תיגע, כן תיפגע, היא שלי. שלך. כן? נשים קורות זה הקיו בשביל שחר פוקס להיכנס. שחר פוקס זה אני, דרך אגב. מה אימא? מה השם שלך? השם הוא אנשוב. הראשון שיצחק יחזור ברפסודה מיד הביתה. גרין הוא המקום.